בקלי קלות המותג והסלוגן שלי קרביץ, תראו איזה תירס נהדר הכנתי, בסגנון מקסיקני, טעים וקל ההכנה עם רוטב וגבינה פרמזן מגורדת, ממש ממש בקלי קלות כמו שם הערוץ שלי. אז מי שרוצה את הקישור המלא שיסתכל בתוך הסרטון או בתגובות, תשתפו בבקשה גם את הקליפ, גם את הערוץ שלי וגם את הסרטון, שתוכלו להכין למשפחה ולחברים מלא מתכונים טעימים ומפנקים. ברוכים הבאים שוב לבקלי קלות המותג שלי קרביץ, לכל הצופים שלי בארץ ובעולם. Welcome to my channel. היום אני רוצה להכין תירס מקסיקני, מקסיקן קון, מאוד קל להכנה וטעים, מפנק, הוא חלבי יוצא, ואנחנו נתחיל. יש לי כאן קלחי תירס, תכינו כמה שאתם רוצים לפי כמות שאתם צריכים למשפחה, כאן הם קטנים, אפשר יותר גדולים. אז כך, יש כמה דרכים להכין את זה, ניתן לבשל את זה קודם ואחר כך לצלות על מחוות פסים, או לצלות על גריל בתוך התנור, או קודם לבשל במים חמים, ולאחר שזה מבושל, לתת לו צריבה ככה נחמדה על מחוות פסים. אז כל אחד שיכין איך שהוא רוצה, ניתן רק לבשל במים חמים. אוקיי, אז קדימה אנחנו נתחיל, אני אכין את זה בדרך היותר קלה, למרות שזה, אלה הקטנים אפשר ככה ישר במחוות הפסים, אז הם כן יתבשלו מהר. אז תלוי מה אתם רוצים, וכאילו מה יותר מקל עליכם. יש לי כאן סיר עם מים, מים רותחים, בויל ווטר. אני שמה את התירס בפנים ואני אבשל אותו עד שהוא יותר רך, אוקיי? לשים את התירס, פוט דה קורן. בערך אולי 10 דקות. Boil about 10 minutes until it's softer. כעת אני לוקחת מחוות פסים, אני שמה לגז, pan on the heat, למי שאין שיוותר. עכשיו ניתן להבריש את הקלחים, אלה מבושלים, it's cook, אוקיי? בחמה או בשמן זית ולקלוט. ובחמה כמובן שזה חלבי וזה טעים. זאת מחוות פרווה, אז אני אוותר על החמה כאן ואני אשים שמן זית טיפה, אוליב אויל, a little bit. אפשר להבריש, כן? טיפה, ככה שזה לא יהיה יבש. אוקיי. ואני צולה את זה, רוסטד. מחוות חמה. עד שזה ככה עם פסים כאלה, מין צבע ככה של גריל, אוקיי? מה שמוכן להפוך. אתם רואים את הסימנים האלה? אוקיי? עד שזה ככה נצרב, זה נורא נחמד. אז זה לשיקולכם, אוקיי? כעת אני אכין את הרוטב שככה מורחים מלמעלה סוס. יש לי כאן שמנת חמוצה, סאור קרים. יש פה במשקל 200 גרם, 200 גרם, אפשר באחוזים יותר גבוהים, אוקיי? כעת אני מוסיפה מיונז, מיו, כף אחת, one tablespoon. יש לי כאן רוטב צ'ילי מתוק, צ'ילי סוס, sweet.
אפשר גם ככה, מי שאוהב פלקים של צ'ילי. כף אחת, 1 טייבלספון. פלפל שחור, black pepper, a little bit. מלח, salt. נלך על רבע כפית, quarter teaspoon. שמן זית, בערך כפית, 1 teaspoon. אוליב אויל, אני מערבבת, מיקס, כן. אתם תואמים שזה מספיק טעים לכם, וגם תכינו גבינת פרמזן ככה מגורדת. מי שאין גבינת פרמזן אז שישים גבינת צהובה, כן. תתאמו שזה מספיק טעים לכם, כן. זהו, הרוטב שלנו מוכן, the sauce is ready, התירס שלנו מוכן, the corn is ready. עכשיו, מה שאפשר לעשות, זה להבריש ברוטב, ואחר כך לגלגל בפרמזן, פרמזן מגורדת, או להבריש חלק ואז לגרד פרמזן, אוקיי? I'm brush with the sauce. Okay, שיהיה לנו טעים. Okay. הרוטב נראה לי מספיק לעשרה קלחים. אוקיי. אוקיי, תראו איזה כיף, איזה טעים, איזה פינוק, תירס מקסיקני, מקסיקן קורן. אפשר לפזר מלמעלה ככה צ'ילי גרוס ככה ליופי, או פפריקה מתוקה אפילו. אפשר להגיש עם העלים, in the leaves, זה לא חובה, אוקיי? אבל נראה לי שזה נורא נחמד, ככה לשים, כמובן שהם שטופים. ניתן עוד מהרוטב לשים. On the top, a little bit sauce. פפריקה מתוקה אפשר, לא חייב, טיפה, a little bit sweet פפריקה. לפזר מעט, שיהיה לנו ככה צבעוני, לא חייב. או צ'ילי פלק, פלקס, אוקיי? ראיתם איזה קלה קלות? כעת אני אקח גבינת פרמזן, פרמזן, פרמזן או צ'יז, זה ככה בא, מגיע, ואני מגרדת. יש גם מוכנה, מגורדת כבר, לקנות במרכולים. ואני מפזרת על כל קלח וקלח, אוקיי? מי שאין, אז שישים צהובה, אבל זה פחות טעים כמובן. זהו. ויש לכם תירס מקסיקני, מקסיקני קורן,
מאוד טעים, מפנק וקל להכנה, שכל אחד בקלי קלות, כמו שמערות שלי יכולה להכין. אז זה פינוק לכל הילדים, הגדולים והקטנים, לכולם. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. תודה רבה, להתראות, ביי ביי, thank you very much.